אחד! בבר, אני מזהירה אותך, אני לא אשאר בלי דלת בחדר. שתיים! אבי, תגיד לו! שלוש! ארבע! בסדר, אני פתחת, אבל תיזהרו ממני, אני חמושה. מרים. לא, אני לא מוכנה לעזוב אותו. כמה? עשרות של דורות, המשפחה שלי גרו עם ערבים ואף אחד לא התחתן ולא התבולן. כן? אז איך אנחנו נראים כמו ערבים אם לא התערבבנו איתם?